ולעונג לי הוא לשמש כיושב ראש המושב האחרון בכנס חיפה למשפט ה-11 במשפט, באמת מושב חגיגי לכבודו של יצחק זמיר, שופט בית המשפט העליון בדימוס, היועץ המשפטי לממשלה בדימוס, ודיקן הפקולטאות למשפטים של האוניברסיטה העברית ואוניברסיטת חיפה. לכבוד ולעונג הפך במקומותינו לפתיחה די שגרתית כשמציגים דוברים ומדיינים בכנסים אקדמיים ואחרים, אבל הפעם גם הכבוד וגם העונג יש משמעות מיוחדת ואמיתית. כבוד רב הוא להוקיר את תרומתו העצומה של יצחק זמיר, תרומה עצומה בחקר המשפט, חקר המשפט הישראלי והכללי, בעיקר תחום דיני העבודה והמשפט המנהלי והציבורי, תרומה חסרת תקדים לחינוך המשפטי בישראל, בהובלת הפקולטה למשפטים של האוניברסיטה העברית ובבנייתה של הפקולטה למשפטים של אוניברסיטת חיפה, שבאמת חוללה מהפכה של ממש בחינוך המשפטי ובמחקר המשפטי בישראל, וכמובן תרומה לא פחות עצומה למוסדות המשפט הישראלי בשירותו כיועץ למשפטי לממשלה ובכהונתו כשופט בית המשפט העליון. על ההישגים האלה הוא זכה כבר יצחק בפרס ישראל בשנת 1997 ובפרס אמת בשנת 2004, שני הפרסים החשובים ביותר בישראל. יצחק זמיר נולד בוורשה ב-1931, למד בגימנסיה הרצליה ואחר כך למד מדעי המדינה וכלכלה במוסד שלימים הפך לאוניברסיטת תל אביב. אחר כך למד משפטים באוניברסיטה העברית, התמחה אצל הנשיא יואל זוסמן, ונסע לכתוב דוקטורט באוניברסיטת לונדון כדי לחזור לסגל הפקולטה למשפטים בירושלים. ספרו הראשון מ-1962 עסק בהרחבת זכות העמידה ושימש השראה ושינוי של ההלכות האנגליות הישנות באנגליה עצמה וכמובן בישראל. וההרחבה הזאת של זכות העמידה שהבשילה אצלנו ב-1986 שינתה באופן חסר תקדים את פני החברה האזרחית בישראל, כמו דברים אחרים, צעדים ליברליים אחרים, נמצאת גם הרחבת זכות העמידה תחת מתקפה חסרת תקדים של הממשלה הנוכחית. לאחר שסיים את הדוקטורט, הצטרף יצחק לסגל הפקולטה למשפטים באוניברסיטה העברית. בשנת 1975 נבחר לדיקנה. ב-1978 נבחר לתפקיד היועץ המשפטי לממשלה, ועמידתו על משמר שלטון החוק הובילה אותו להתנגשות חסרת תקדים עם הרשויות הפוליטיות סביב פרשת קו 300, התנגשות שהביאה אז לחיזוק שלטון החוק במחיר אישי כבד מאוד של סיום כהונתו ב-1986, והנה הדברים שדיברנו עליהם קודם מהדהדים שוב. בין 88 ל-91 כהן יצחק זמיר כנשיא מועצת העיתונות, וב-1991 היה הדיקן המייסד של הפקולטה למשפטים באוניברסיטת חיפה. ב-1994 נבחר לכהונה בבית המשפט העליון וכהן כשופט עד שנת 2001. תרומותיו בפסיקות השונות שלו לתורת המשפט הישראלית, למשפט הישראלי, תוכנו של המשפט הישראלי היא כבירה, ואני בטוח שחבריי בפאנל יאירו מעט ממנה. אבל גם אחרי פרישתו, קולו הציבורי נשמע צלול, קול שאינו מהסס לצאת נגד הפופוליזם והרוח אנטי דמוקרטית ואנטי ליברלית שלצערי השתלטה על השיח הציבורי ועל הרשויות הפוליטיות בישראל. העונג בהצגתו של יצחק זמיר הוא אישי וקולקטיבי. לא חשבתי על זה עד עכשיו, אבל יצחק זמיר הוא אחד האנשים ששינה את חיי, שהשפיעו על חיי ביותר. כשאני נסעתי לעשות דוקטורט באוקספורד, היה ברור לי שאני חוזר לאוניברסיטה העברית, לסגל הפקולטה. העולם האקדמי היה קצת פחות תחרותי מהיום, וכבר עם יציאתי ללימודים קיבלתי מכתב מהדיקן דאז מוטה, שמזמין אותי להצטרף לסגל של הפקולטה בירושלים, אלא שיום אחד צלצל הטלפון באוקספורד, טלפון עקבי,
ועל הקו היה יצחק, שהציע לי להצטרף לפקולטה למשפטים, העתידה לקום באוניברסיטת חיפה, וסיפר לי על תפיסת החינוך המשפטי המיוחדת שלה, שהייתה באמת מאוד שונה ממה שהיה מקובל בשלושת הפקולטאות למשפטים דאז. הוא שכנע אותי, ומאז אני כאן בחיפה. הרחק מהפוליטיקה הירושלמית, הרחק מהעולם העסקי הפורה של תל אביב, ומהלך חיי וחיי משפחתי היה נראה לגמרי אחרת אם הייתי חוזר לירושלים לולא שיחת הטלפון הזאת. כן, גם את גידול ילדים בירושלים היה דבר מאוד שונה, לפחות אני יודע שהם היו הולכים לצופים ולא לנוער עובד והלומד. הפקולטה בחיפה אכן שינתה מקצה לקצה את החינוך המשפטי בישראל, ובנגזר גם את סדר היום המחקרי, ואני לא אהיה צנוע בלומר שהעקרונות החדשים שהשרה יצחק על החינוך המשפטי בחיפה אומצו מאז בעצם בחום על ידי כל הפקולטאות האחרות. אני רוצה להקריא לכם איגרת שהגיעה אלינו מנשיא המדינה, כבוד נשיא המדינה ראובן רובי ריבלין, לכבודו של יצחק, משתתפי ומשתתפות כנס חיפה למשפט, מכובדי שופט בית המשפט העליון בדימוס והיועץ המשפטי לממשלה לשעבר יצחק זמיר, מורי היקר. כנס חיפה למשפט מגלם נקודת ממשק בין שני היבטים בולטים בקורות חייו של השופט בדימוס יצחק זמיר, המשפט הציבורי והחינוך המשפטי. כאן באוניברסיטת חיפה הוביל יצחק זמיר את הפקולטה למשפטים בשנותיה המעצבות, ובימים אלה במהלך הכנס יידונו סוגיות שבליבת עשייתו המשפטית, המשפט המנהלי, אחריות נבחרי ציבור והמאבק בשחיתות. אין אפוא הזדמנות הולמת מזו כדי להוקיר ליצחק זמיר תודה על עשורים של עבודה בשירות הציבורי. יצחק, מכובדי היקר, בכל שנות פועליך באקדמיה ובמערכת המשפט היית להתגלמות הביטוי נאה דורש, נאה מקיים. אני זכר עוד מימי כסטודנט בפקולטה למשפטים באוניברסיטה העברית איך בלטת ברף המקצועי הגבוה שהצבת לתלמידיך, דרשת וקיימת. במחקר משפטי מעמיק וחדשני המהווה אורים ותומים לעוסקים במשפט המנהלי, גם בתפקידך כיועץ משפטי לממשלה קידמת סטנדרט של התנהלות חסרת רבב בשירות הציבורי, ידעת כי החרשה לנוכח התנהלות פסולה כמוה כהשלמה עימה, אפרופו הדברים של דינה זילבר קודם לכן היום. על כך סירבת בעצמך להחריש, גם כאשר יושרה זו עלתה לך במחיר אישי ומקצועי. לימים כתבת כי היועץ המשפטי מצוי בעמדה ייחודית להגנה על האינטרס הציבורי, אסור לו להפקיד עמדה זאת, אמרת, כך הדגשת, שכן אין מי שימלא את מקומו. ברבות הימים חזרת לשרת כנאמן הציבור בתור שופט בית המשפט העליון, בפסיקותיך פיתחת דוקטרינות יסוד במשפט המנהלי, ובהם למשל עיקרון הבטלות היחסית, תמיד תוך רגישות מתמדת, הן לסיבות המקרה הקונקרטי והן להשפעת התקדימים של פסקי דינך שיצאו תחת עתך. בנוסף, כתיבתך הניע את התהליך של העברת סמכות שיפוט מנהלי לבתי המשפט המחוזיים. הצלחה של רפורמה זו לימדה כי ניתן לקדם את היעילות השיפוטית מבלי להתפשר על איכות התוצר. בכל תפקיד בו כיהנת, הבהרת כי חובתו של איש ציבור אינה עוצרת במילוי הוראות החוק. על מנת להוות דוגמה אישית, יש לעמוד גם בכללי האתיקה, הכתובים והבלתי כתובים. עמדתי מקרוב על עשייתך בתחום האתיקה כאשר הוועדה בראשותך הכינה כללי אתיקה לחברי הכנסת. לצערי, המלצות הוועדה טרם אומצו כנורות מחייבות, אך ללא ספק הן רלוונטיות יותר מתמיד היום. בכתיבתך השוות הפעם את השחיתות למחלה אשר מפוררת את השלטון ואת המדינה מבפנים. אתה בעשייתך חיזקת את הרפורמה המונעת של מדינת ישראל.
את כללי המשפט המנהלי והאתיקה אשר משמשים למעקב ולביקורת. אני מאחל לך עוד שנים רבות של עשייה משפטית וציבורית ברוכה. שלך בברכה ובידידות, ראובן רובי ריבלין. סדר הדוברים במושב הזה מלווה את תחנות החיים המקצועיות של יצחק. ראשית ידבר מוטה קרמניצר, פרופסור מוטה קרמניצר, שלמד אצל יצחק ואחר כך הפך קולגה שלו. אחר כך נשמע את כבוד השופט מוחמד עלי, בוגר המחזור הראשון של הפקולטה שלנו בחיפה, שלמד אצל יצחק את הקורס היסודי במשפט ציבורי, הקורס האינטגרטיבי, אחד מהחידושים של תוכנית הלימודים בחיפה. לאחר אתנחתא מוסיקלית קצרה, נשמע את כבוד שופטת בית המשפט העליון, דפנה ברק ארז, שלא הרבה זוכרים, הייתה גם בין הסגל המייסד של הפקולטה בחיפה. ולסיום נשמע את כבוד הנשיא בדימוס אהרון ברק, שמלווה את יצחק זמיר בכל התחנות של חייו המקצועיים והאישיים. בבקשה, פרופסור קרמניצר.